כשאנחנו בוחרים לבצע שיר שהוא לא שלנו, מילים ולחן, אז הבחירה היא בגלל שמשהו בטקסט דיבר אליי באופן אישי. ואם אני בוחרת לבצע שיר של מישהו אחר שהוא כבר ביצע אותו, יש לי מה להגיד דרכו. אם אין לי מה להגיד דרכו, אני לא אבצע אותו. מאיה בלזיצמן, מתן אפרת. אהלן. חיים. חיים, תשרי שמח. תשרי שמח. ואנחנו נפגשים לקראת יום הכיפורים. אתם מציינים אותו בדרך כלל בחייכם הפרטיים? בשנים מסוימות כן. אני בתור ילדה הייתי הולכת לבית כנסת, כל יום כיפור. גרנו הרבה שנים בכרם התימנים, אז היינו פשוט מסתובבים ברחוב ושומעים את כל בתי הכנסת, וזו הייתה חוויה מיוחדת. תמיד עושה טלפונים להורים שלי ולאחותי, אומרת להם גמר חתימה טובה, מתן צוחק עלינו, אבל זה, כאילו זה המסורת, אתה יודע, אנחנו לא אנשים דתיים, אבל אנחנו שומרי מסורת בדרך שלנו. אבל יש לעניין התשובה, לעניין הכפרה, לעניין לעצור רגע ולעשות רפלקציה לאחור ולהגיד, זו הייתה השנה שהייתה, אם יש לי על מה להצטער, אתם מתחברים לזה? אני מרגיש שזו הזדמנות להסתכל אחורה ולהשתפר, לנסות להשתפר. ובכסלו או בחשוון, זה לא הזדמנות כזו? לא, כי יש איזה משהו קולקטיבי כזה, השקט הזה, גורם לך באמת להסתכל פנימה. האמת שאני חושב על זה, לא הייתי בבית כנסת ביום כיפור, מאז שבעצם עזבתי את הבית של ההורים. אני חושב שזה היה לפני איזה 20 שנה. אז תראו, אין לנו פה בית כנסת, אבל צורת התפילה האהובה על שלושתנו, היא במוזיקה ובסעודה. אני אכין לכם עוגה דווקא לסעודה המתחלת, לארוחה הזו, לטעימה הזו, לחתיכת העוגה שאוכלים כשמסתיים הצום, שמותר שוב להתחיל. ואתם ברשותכם, תשאירו לי את אחד השירים שלכם אהובים עליי ביותר, שכתבה זלדה, עם שני יסודות. ובינתיים, גמר חתימה טובה. אז כפי שהצעתי, אני אכין איתכם היום עוגה שתעזור לכם דווקא לשבור את הצום, להפסיק את הצום ולהתחיל את השנה החדשה. ואת השנה החדשה אני רוצה להתחיל עם התפוח המתוק והתמרים המתוקים, אבל גם עם הפרג המעט מריר, ונאפה את העוגה הזאת בוונדרטופ, בסיר הפלא הזה של סבתא שלי, וכך נשבור לנו את הצום ונתחיל את השנה החדשה. מתן, 5 ביצים וכוס וחצי סוכר. ביד אחת, שים לב. ביד אחת. ידעי, לי תיתן משהו קל, טוב? לך אני נותן משהו קל, כי שימי לב. אצלנו מתן מבשל בבית. רגע, אנחנו מסכימים שפרק זה החיים? פרק זה החיים. פרק זה החיים. לעומת שוקולד. קחי לך את זה. בבקשה. ותגרדי לנו איזה 2-3 תפוחים עם הקליפה. עם הקליפה. הבאתי כאן תפוחים אורגניים, מהממים, וואו. של העונה. התחלנו לדבר על כך שיום כיפור הוא יום שאצלכם בבית מצוין. נכון. מעבר לצום, האם יש פרקטיקות ממשיות שאתם עושים? זאת אומרת, אני חושבת שזה מאוד אינדיבידואלי, כאילו, לכל אחד מאיתנו. לי יש איזה מקום כזה שבשעה האחרונה אני נכנסת לחדר, סוגרת את הדלת, אני אומרת לו, אל תפריע לי, ואני יושבת וכותבת לעצמי... בשעה האחרונה של יום כיפור. כן. ברגע האחרון האחרון. ברגע האחרון. ויושבת וכותבת לעצמי את כל הדברים שהיו שאני רוצה להשאיר בשנה החולפת, ואת כל מה שהייתי רוצה לעשות בשנה החדשה, שגם אני חושבת כמו מתן, זה התחלה. זה באמת המיצוי של הרעיון אולי, של יום כיפור. כן. הרגע האחרון. זה כבר אחרי ראש השנה, זאת אומרת, השנה החדשה נכנסה, נכון. ויש לך עוד 10 ימים לעשות תשובה. נו. ממש ברגע האחרון. וברגע האחרון, אני אומר, טוב, אני מסכים. נכון. זה קשה קצת, לא? כן. למה לא לבקש סליחה כל השנה? לא, א', ברור שלבקש סליחה כל השנה. זה בעיניי. אז למה צריך את יום כיפור? כאילו, זה חלק מהבית שאני גדלתי בו. וכן, סבא שלי היה לו את המסורת ללכת עם אמא שלי לים, ולעשות תשליך כזה ממש בים. אני חושב שיום כיפור זה הכל ביחד, זאת אומרת, זה גם התעסקות בזה, וזה גם בראש ובראשונה האווירה. אנחנו חיים בתל אביב. האווירה בתל אביב ביום הזה היא כל כך שונה, הכל דומם, שקט, מתכנסים לתוך הדבר הזה, וזה משהו פשוט נורא מיוחד. אז בעצם יכול להיות שהתפקיד של יום כיפור הוא בכלל תפקיד קהילתי, שאין לו תפקיד אישי? נהיית מין מסורת אלטרנטיבית כזאת, מסורת חילונית כזאת, שגם הולכים לבית כנסת, היינו הולכים לבית כנסת תמיד, אבל גם כאילו אנחנו עם החברים, עם האופניים, ואז אנחנו רואים סרטים וכל נכון, מיני... נוצרה מסורת חילונית סביב יום כיפור. אז
אז כאן, בביצים שכה היטבת לטרוף, אפשר לעשות את זה כמובן במיקסר ביתי, אבל תראו שאני מגיע למרקם של מעין רוי או מיונז כזה של פעם. מאיה, אם תקחי את שמן הזית שם, ותזלפי אליי 3 כפות. אני נוטה לשים הרבה שמן זית. הרבה שמן זית, זה מהצד הטריפוליטאי של הבלגצמן, אני יודע. בדיוק. וגם מהקוניאק אנחנו נוסיף משהו כמו 2-3 כפות. וואו, תריח. את זוכרת שכשהיינו ילדים, היה במקרר תמצית וניל ללא חשש וניל. לגמרי. למי שאלרגי, לגמרי. לא צריך לפחד. ותמצית בטעם קוניאק ללא חשש קוניאק. מצוין. אז אנחנו משתמשים בקוניאק אמיתי. 2. כן. אוקיי, אז יש לנו את התערובת הרטובה שלנו כאן, ואנחנו נוסיף את התערובת היבשה, שתכלול 2 כוסות פרג שטחנתי לפני חצי שעה. רגע, בוא נבין רגע מה זה פרג. איך זה בא? פרג אלה זרעים של פרח הפרג, והוא מגיע כזרעים עגולים כאלה שחורים, שכשאוכלים אותם לפעמים מפזרים אותם על חלה או על בייגל, ואז כשאוכלים אותם יש את נכון, כזה בשיניים, בטח. אבל אם טוחנים, הפרג הופך למרקם הרבה יותר עיסתי ונעים, בטח בעוגות כאלה. אנחנו נוסיף גם 3 כפות של קמח שטוחות כאלה יחסית, שקית אחת של אבקת אפייה, שיצא כזה, מה שקוראים ביידיש פוחקה. פוחקה. הנה, תוסיף כאן את התפוחים. אז יש לנו כאן 2 תפוחים מגוררים. אני אניח את התערובת היפה הזאת, תראו כמה היא יפה. וואו, זה נראה מדהים. אני אניח אותה רגע בצד, ואתה נפנה כולנו וואו. אל התמר. אז יש לנו כאן בעצם את התפוח של ראש השנה, והתמרים הראשונים מהגדיד של ראשית העונה, אלה תמרי מג'הול מהערבה, ויחד איתי בבקשה, תפתחו אותם ככה לחצאים ותיפטרו מהגלעין. ואני אחזור לשוחח איתכם רגע על השיר שביקשתי מכם לשיר. מצוין. השיר הזה נקרא שני יסודות. נכון. וכתבה אותו המשוררת זלדה, לחברתה, שזה דבר מפתיע בפני עצמו, יונה וולך. נכון. המשוררת יונה וולך, שמי שמכיר את ההיסטוריה של זלדה, האישה החרדית שחיה בדלת אמותיה, ויונה וולך, על כל אישה תל אביבית, כן. הלוהבת. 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 אני פעם חשבתי נכון. שהיא מקנה. זלדה. כי הן בעצם מתעסקות בדיוק באותו דבר. כתיבה, מילים. כן. ואני חשבתי אולי שזלדה אומרת, אם היה בחיים שלי עוד קצת איזה קורטוב של שחרור, אז אולי הייתי כותבת אחרת. הרבה פעמים שאלתי אתכם, אז למה אתם לא כותבים משלכם? עד שאצלכם יוצא שיר, הנשמה יוצאת. נכון. נכון. ואני מרגיש שאתם קצת זלדה בעניין הזה. אוקיי. אתם מבינים מה אני אומר? כן. שאתם כן. אומרים, א', העולם כבר שם, מה אני יכול להוסיף? תראה, אני עושה את מה שאני יודעת לעשות, את מה שאני אוהבת לעשות, את מה לאו דווקא זה ה-comfort zone שלי, אבל זה מקום שיש לי את הביטחון לעשות את הדבר הזה. כלומר, המוזיקה שבאה מאיתנו, ההלחנה, שם אני מבטאת את עצמי הכי טוב. כמו שזלדה מבטאת את עצמה הכי טוב במילים. אני חושב שאתם אולי מסבירים באורח חייכם את מה שזלדה ניסתה להסביר ליונה וולך, נכון? אתם אומרים, תקשיבו למוזיקה, לא צריך מילים. תשמעו רגע איך אנחנו מבצעים את השיר הזה, שמישהו כתב או שר לפנינו, ותראו שאנחנו אומרים את זה באותה עוצמה, באותה אש. כשאנחנו בוחרים לבצע שיר שהוא לא שלנו, מילים ולחן, אז הבחירה היא בגלל שמשהו בטקסט דיבר אליי באופן אישי. ואם אני בוחרת לבצע שיר של מישהו אחר שהוא כבר ביצע אותו, יש לי מה להגיד דרכו. אם אין לי מה להגיד דרכו, אני לא אבצע אותו. מה שאמרת עכשיו נורא הזכיר לי את כל רעיון התפילה. אתם הולכים לבית הכנסת, שהוא בית הכנסת של ילדותכם, השפה, המילים, זאת אומרת, אנחנו באים להתחלה ולסוף, לתקיעת השופר, אתם באים לשמוע מוזיקה שאתם כבר מכירים, נכון. מילים שאתם כבר יודעים, אבל הם הופכים דרככם למשהו אחר, וזוהי אולי שפת התפילה, נכון? כן. זאת אומרת, ביום הכיפורים. אז יש לנו כאן את הוונדרטופ שלנו, את סיר הפלא המופלא הזה, שפעם היו משתמשים בו לאפייה ישירות על גבי הגז, או על גבי הפרימוס. וואו. כן, יש לו ערובה כזו בפנים, אתה רואה? בשביל הפרימוס. כן, אז האש הייתה גם מחממת את השוליים, אבל גם הייתה נכנסת פנימה, מגיעה לפה ומתפזרת בעזרת המכסה. זו פרקטיקה מופלאה. היום יש לנו תנור של 180 מעלות שנותן את החום הזה, ההיקפי הזה, אבל הצורה והאלומיניום עדיין עושים טעם נפלא. אז אני אצק ככה בעדינות את הבלילה אל תוך הוונדרטופ. זה רגע מרגש זה.
ואתם תראו שכשהעוגה תהיה מוכנה, היא גם תטפס ותעלה. כשסבתי בריינדל הייתה מכינה את העוגת לייקח שלה בוונדרטופ, השאלה המכרעת הייתה, עלה לך? זה עלה לך, זה מחזיק. כן, בדיוק. אז אנחנו מברכים את העוגה הזאת שתעלה לנו יפה. ואת זה אני אכניס לתנור 180 מעלות, 35 עד 40 דקות עד שגפרור שמכניסים למעלה יוצא כשפירורים עליו, ואז אנחנו נהפוך אותה לצלחת ההגשה ונאכל אותה עם כוס תה, נשבור את הצום ונתחיל את השנה, ובינתיים אתם תיגשו לפינת הצ'לו ותבצעו את שני יסודות. בשמחה רבה. כאשר אני רואה כמה אתה שנן, כמה אותה גאון, משהו בתוכי משתולל, איך אפשר לעבור את החיים הנוראים האלה בלי שמץ של טירוף, בלי שמץ של רוחניות, בלי שמץ של דמיון, בלי שמץ של חירות, בגאווה עתיקה וקודרת, עתיקה וקודרת. הלבה אומרת לפרוש, כאשר אני רואה כמה אתה שנן, כמה אותה גאון, משהו בתוכי משתולל, איך אפשר לעבור את החיים הנוראים האלה בלי שמץ של טירוף, בלי שמץ של רוחניות, בלי שמץ של דמיון, בלי שמץ של חירות, בגאווה עתיקה וקודרת, עתיקה וקודרת. לו יכולתי הייתי שורפת את הממסד ששמו תקופות השנה, ואת התלות הארורה שלך באדמה, באוויר, בשמש, במטר, ובטל. בלי שמץ של טירוף, בלי שמץ של רוחניות, בלי שמץ של דמיון, בלי שמץ של חירות, בגאווה עתיקה וקודרת, עתיקה וקודרת. הברוש שותק, הוא יודע שיש בו טירוף, שיש בו חירות, שיש בו דמיון,
לא תבין, השלהבת לא תמיד. וואו, טוב. איזה יופי. אני חייבת להריח את זה. אני חותך לנו את העוגה, מתן תנזוג לנו תה. זה מריח מדהים. טוב, זה מטורף. מה זה, זה פסיכי, זה העוגה הכי טעימה שאכלתי בחיי. לא, אני לא צוחקת. וואו. 2-3 יסודות יש בעוגה. את המתוק והמריר, את המהיר ואת האיטי, זוג מוזיקאים מופלאים כמותכם. סולח לכם על הכל. תודה תהיה רבה. שנה טובה. תודה, שנה תודה טובה רבה, לכולם. שנה טובה, איזה כיף. תודה על הקסם הזה, די. תודה לכם.